שלום, היום אנחנו נחליף סוללה לשלט של מזדה. מדובר בדרך כלל בדגמים החל משנת 2013 ופחות או יותר עד עכשיו. זה תקף, המדריך תקף למפתחות של, זה מפתח של מזדה 6, אבל מפתח של מזדה 3 ו-2 אמורים להיות אותו דבר. אז בואו נתחיל. מה שאנחנו מתחילים ממנו, אנחנו הופכים את המפתח ויש פה סוויץ'. עם הסוויץ' הזה אנחנו מושכים אותו ומושכים את המפתח עצמו כלפי חוץ. זה דרך אגב המפתח הרגיל שאיתו אפשר להשתמש אם נתקעתם עם שלט לא פעיל. עכשיו אנחנו אמורים להפריד את החלק הפלסטיקי של השלט. אז אנחנו נפריד בין שני החלקים באמצעות כלי פלסטיקי כזה או כלי אחר שלא יפגע בתפס. צורה כזאת. ופה אנחנו מקבלים את החלק החשמלי והסוללה יושבת פה. אנחנו צריכים לעשות עוד הפרדה אחת נוספת. טוב, אז אנחנו עושים את השלב הנוסף בשביל לפתוח את בית הסוללה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נמצא את החיבור כאן ונפתח אותו בעדינות משני הצדדים, ואז אנחנו יכולים לפתוח את החלק הזה. אז אתם רואים שהסוללה יושבת פה, ופה יש את המכסה של הסוללה. על המכסה כתוב CR 2025, וזה הסוללה שאנחנו נשתמש. אנחנו נפתח את בית הסוללה, נוציא את הסוללה הישנה שלנו, ונכניס סוללה חדשה. טוב, אז אנחנו מכניסים את הסוללה החדשה בצורה כזאת. אנחנו סוגרים את מכסה הסוללה. אנחנו מכניסים את החלק הזה לכאן ונועלים אותו, ואנחנו הופכים את החלק הזה ונועלים גם אותו. בואו נראה שהסוללה שלנו תקינה והיא אכן תקינה. אז אנחנו יכולים להחזיר את המפתח והחלפת הסוללה שלנו הסתיימה. תודה רבה, תלחצו לייק וסאבסקרייב בבקשה. ביי ביי, יום טוב.